אנחנו מתיישבים לאכול, ואיך שאנחנו מתיישבים לאכול, הכלב בא ונועץ בנו מבטים. פתרון ללמד כלב לא להציק לנו בארוחה מאוד פשוט. פשוט תתעלמו מהכלב ואל תיתנו לו אוכל מהשולחן. מהר מאוד כלבים לומדים. אני לא מקבל גמול, לא שווה לי להציק, הוא ישכב לידכם, יהיה רגוע ויפסיק עם ההרגל הזה להציק באוכל. כל דבר שהכלב יעשה, יתבכיין, יעשה לנו פרצופים, התעלמות. אני אפילו לא מסתכל לכיוון הכלב. כלב זו חיה של הרגלים, ואם אתם רוצים ליצור הרגל חדש שהכלב לא מציק לכם כשאתם יושבים לאכול, אתם צריכים להיות אחידים. כל בני הבית עושים את אותו דבר. אתם פשוט מבקשים מכולם לא לתת לכלב אוכל מהשולחן. אם רק אחד ייתן, זה יסבך את העניינים. קיבלתם החלטה, אתם הולכים עם זה עד הסוף. אין יותר לקבל אוכל מהשולחן. לפני שאתם באים ויושבים לאכול, תגידו לכלב פשוט לא להגיע לאזור הזה. לך למקום שלך, טאקו, אפ למעלה, למקום, תודה רבה, להישאר. ואני יכול לשבת לאכול הרבה יותר רגוע.